פרופסור שמואל שפירא היה ראש המכון הביולוגי שפיתח כמובן חיסון, או ניסה לפתח חיסון ישראלי לקורונה. ובואו תראו את הציוץ הזה שהוא מפרסם. אני טעיתי 3 פעמים בזריקה הראשונה, בזריקה השנייה ובזריקה השלישית. מי אמר שמוזרקים לא מודים שטעו? פרופסור שמואל שפירא, שלום. שלום לכם. ואתה לא מדבר על החיסונים שאתם פיתחתם, על הניסויים שלכם, אלא על החיסונים של פייזר, אם אני מבין נכון? כן, לצערי החיסון שאנחנו פיתחנו במכון, שהיה חיסון טוב מאוד, נעצר מסיבות בירוקרטיות בתקופה מסוימת אחרי שסיימתי לנהל את המכון. אני מדבר על החיסון שהתחסנו בו אזרחי ישראל, וגם על חלק מהחיסונים האחרים. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך, אבל אתה יודע, החיסון הזה הציל כנראה את חייהם של אולי מאות מיליוני בני אדם, עשרות מיליוני בני אדם בעולם. כאן בישראל כולנו חיים בשגרה, ברוך השם נורמלית. תראה מה קורה בסין ששם לא התחסנו. אתה בעצם בא ואומר שהחיסון הזה מה, הוא פייק? לא, אני לא אומר לגמרי שהחיסון הזה הוא פייק, אבל אני בספק גדול אם אפשר להתייחס לשם חיסון בקשר אליו, ואני מציע מאוד להיזהר ממה שאומרים שהחיסון הציל הרבה חיים בארץ. מה שקורה בסין זה חלק מזה אגדות, חלק מזה זה פרופוגנדה. אני למדתי בבית ספר לרפואה לפני לא מעט שנים מה זה חיסון, ואני לא בטוח שמה שאנחנו קיבלנו, מה שאני קיבלתי עונה על ההגדרות האלה. משהו שנותן יעילות אולי חלקית ל3 חודשים, תכשיר שהוא בעל תופעות לוואי רבות ותופעות לוואי קשות, וכנראה שגם אנשים איבדו בגללו את החיים, קצת מנסים לטייח את זה. רגע, אתה אומר כאן, פרופסור שפירא, אתה אומר כאן האשמות מאוד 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 חריפות כאיש רפואה. האם אתה בעצם אומר כאן בשידור שאתה חושב שהחיסון של פייזר גרם למותם של אנשים? א', אני לא רוצה להתייחס לשם החיסון. אתה אמרת הרגע. פרסומים שנייה, יש הרבה מאוד פרסומים, ויש פרסומים מהעולם על דלקות בשריר הלב שקשורות לחיסון הזה. דלקות בשריר הלב זה לפעמים מחלה קטלנית, זה דבר שפוגע בצעירים, יש מחלות נוירולוגיות קשות, וכנראה, אני אומר את זה בזהירות רבה, כי הדברים הם באמת, בתחילת הפרסום שלהם, ייתכן והוא מעלה שכיחות של מקרי סרטן מסוימים. שוב, הדברים האלה... אתה אומר, אתה יודע, זהירות רבה, אתה משתמש במונח זהירות רבה, אבל בסוף כשמדובר בפרופסור כמוך שעמד בראש אחד המכונים החשובים בישראל, אתה יודע מה המשמעות של זה? שעכשיו צופים בנו הרבה מאוד מתנגדי חיסונים, גנריים, אגב, לא רק לחיסון הזה של פייזר, ומבחינתם הם קיבלו את הסטמפה לזה שמדינת ישראל חיסנה אותם שלא לצורך או סיכנה את בריאותם. זה מה שעולה מהדברים שלך ומהציוץ שלך. אתה עומד מאחורי הדברים האלה, פרופסור? אז אני אחדד את הדברים שלי. א', אני לא מתנגד חיסונים, אני במשך החיים שלי חוסנתי בהרבה מאוד חיסונים. ואתה מביע חרטה על זה שהתחסנת בחיסון הזה. נכון, ככל שמצטברות הראיות וככל שחולף הזמן, מסתבר יותר ויותר שהיעילות שלו היא נמוכה, עד לעתים לא קיימת, ושתופעות הלוואי שלו הן קשות ומשמעותיות. אני צריך לחלק את זה לשתי תקופות. בחודשיים הראשונים באמת הייתה פה חוסר ידיעה גדולה, היה פה חוסר ודאות מאוד גדול, הייתה בעלה, אולי אפילו להשתמש במילה חריפה של היסטריה. אבל ככל שהזמן הצטבר, ככל שחלף הזמן, ככל שהצטברו ראיות ביחס ליעילות של החיסון, וככל שהצטברו ראיות ביחס ומה אתה אומר, שכבר ניתן מערכת הבריאות, פרופסור, אני חייב לשאול אותך לסיום, אתה אומר, נתונים שמצטברים ומחקרים ראשוניים במדינת ישראל, במשרד הבריאות, גורמי בריאות הציבור, מתעלמים מזה, בכוונה מעלימים עין? אתה יודע, אתה אומר כאן דברים שהם חמורים מאוד מאוד כלפי המערכת הציבורית, ואני שואל אותך, האם אתה עומד מאחורי זה? אני אומר שוב, בהרבה מדינות הייתה החלטה כבר לא לחסן אנשים מתחת לגיל 18. בהרבה מדינות פרט למדינת ישראל. אוסטרליה החליטה לחסן
אוסטרליה החליטה לחסן נפגעי חיסון. שוויץ היום, בשוויץ יש התאגדות המונית נגד החיסונים, ולכן השאלה מה אנחנו צריכים לעשות בישראל. לדעתי אנחנו בישראל צריכים לעצור, להפסיק רגע עם האגו, לקרוא ספרות מדעית, להחליט, להקים ועדה בלתי תלויה של אנשים אחרים שלא היו מעורבים בחיסון הזה, ולבחון ולהחליט מה עושים הלאה.